שלי. אבל אני לא אני. עכשיו אנחנו נראים לי רזי. אבל אני לא אני. אמא. אבל אני לא אני. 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 אמא, הגעת! או! את מוכנה לשלג לגמרי, כל הכבוד. אתה תוסף את הצעיף האדום שרציתי. שלום ילדים, גם סבתא באה לשלג! לא הצלחנו לעשות בובה משלג, השלג לא נדבק. איפה את? איפה את? אני לא רואה אותך. מצאתי פוטו, נעשה מצפחה.